שלום רב לכולם. אנחנו מתחילים השבוע את ספר במדבר. המדבר הוא המקום של הדיבור, והוא גם המקום של השתיקה הגדולה. המדבר הוא מבוך בפני עצמו, כמו שמספר לנו בורכס בסיפור על שני המלכים, שחדים חידות אחד לשני. כאשר בעצם האחד מזמין את המלך להיות בארמון, והוא צריך לגלות את המבוך ואת היציאה מהארמון, והשני גומל לו בכך שהוא מזמין אותו אל המדבר, והוא צריך לגלות את האפשרות להיחלץ מן המדבר. אז הארמון הוא מבוך היש, והמדבר הוא מבוך העין. זה יודע גם פרעה כשהוא אומר על בני ישראל, נבוכים הם במדבר. אז המדבר הוא בעצם המבוך של העין, המבוך של העין והיש, שיכול להיות גם מבוך ההיסטוריה, אותו מבוך שהנביא יחזקאל יקרא לו מדבר העמים. כשאנחנו נכנסים לעולם של ספר במדבר, ספר הרביעי בחומשים, הרי שבעצם עברנו כבר שלושה נושאים והגענו לנושא הרביעי. עברנו בריאה, התגלות, פולחן, והגענו לנדודים. הנדודים יחד עם אוהל מועד, מקום ההתוועדות של העם, שכלל האובייקטים שבו נארזים, נפרקים, נפרסים, ושוב נארזים ונפרקים ונפרסים, ושוב יוצאים למסע הנדודים. כל המהות של ספר במדבר עתידה להיות אלה מסעי בני ישראל. וכך גם ספר במדבר עתיד להסתיים בפרשת אלה מסעי בני ישראל. זו הפרשה האחרונה. כבר מדרש סדר עולם רבה סופר 42 מסעות. ומדרש אגדה מספר שבגלל מרים וממרידתם הבלתי סופית וההתמרמרויות שלהם, היו בני ישראל הולכים 10 מסעות וחוזרים לאחורה, 8 או 7, ושוב הולכים קדימה ושוב חוזרים אחורה. זאת אומרת, בעצם זה היה מסע במקום. היו שם הרבה רגרסיות והרבה עיכובים. אז אמרנו שיחזקאל, שחזה בחורבן בית ראשון, תובע את המושג מדבר העמים. ומדבר העמים איננו מושג גיאוגרפי. אפשר לראות בו גם מושג גיאוגרפי, ואפשר לראות אותו כמהדהד את מדבר סיני, אבל בעיקר אפשר לראות אותו כהתגלמות של ההיסטוריה כולה. אפשר לראות בכך את הרגע של החזרה למהות של מצרים למדבר סיני, ואפשר לראות בכך את החזרה לנקודת האפס, לעיון, לרגרסיה, לצורך להמציא התחלה חדשה. משהו שבעצם בא בדינים רבים, במאבק, במלחמה, ביישום מאוד מאוד קשה של המושג פנים אל פנים, כי יחזקאל הנביא אומר שם, ונשפטתי איתם פנים אל פנים. קשה לנו לשמוע את זה. מבית מסעות בחיי הפרט, את זה אנחנו יודעים, ומבית מסעות בחיי העם. מקובלים החל מהמאה ה-13, בהמשך למדרש, ויותר מאוחר בחסידות, דרשו הרבה את מבית המסעות האלה, את 42 המסעות האלה. בעצם למה 42 מסעות? בעצם 42, הכפולה היסודית של 6 כפול 7, ואפשר להגיד שלכאורה היה אפשר להוביל גם לשער ה-50, ליובל, ולדבר על מ"ט מסעות. אבל אולי הפעם השביעית היא מעבר למציאות, כמו הקבצן השביעי בסיפורים של רבי נחמן מברסלב. מין מקום כזה שכל אדם מגיע אליו בבדידותו, להר סיני שלו, לתורה שלו שבליבו, מתוך איזו ציפייה או תקווה לגלות את החידוש התורה שהוא בשורשו. ולכן בעצם אין לנו הרחבה על מה שקורה אחרי 42 מסעות, שהם 7 שמיטות כפול 6, אנחנו לא יודעים מה קורה בשמיטה השביעית. היא השמיטה שמובילה אל היובל, היא בעצם זאת שמתגלמת בספירה האחרונה, בספירת העומר, היא זאת שמובילה מהכיוון של ראש חודש סיוון לחג השבועות ולקבלת התורה. בחזרה לתורת הכלל,
אני אתגבר כרגע על הפיתוי לפרש את אלה מסעות באופן ספירטואלי ונפשי, כי זה לא הזמן, זאת פריבילגיה שמתאימה לימים שקטים יותר. אבל אנחנו בימי חירום. אז גם לזה יש מקום, אבל בואו נסתכל רגע על הפרשה במדבר מראשית, ואנחנו בעצם רואים שבפרשה, מה אנחנו רואים? שבעצם למעשה הנושא המרכזי מהתחלת הפרשה הוא ההתפקדות. בני ישראל מתפקדים, הם מתפקדים לעבודת הצבא, ואנחנו רואים שבאופן כללי יש גיל מאוד ברור שקורא לאנשים לצאת לצבא, זה מגיל 20 עד גיל 50, ואנשים בגיל הזה צריכים לתת את שנותיהם הטובות להיות בעצם בצבא. ושבעצם למעשה מול הצבא הזה, אלוהים מבדיל את שבט לוי, ומגדיר אותו כשבט שיעסוק בעבודת הקודש, וכתוצאה מזה הוא לא נספר בתוך הצבא, ובעצם למעשה הלוויים מופקדים על משכן העדות, על כליו ועל כל אשר לו. זאת אומרת, יש אנשים שמופקדים על הקרב, ויש אנשים שמופקדים על נשיאת המשכן. זה מעניין. הפרשה הזאת עושה בעצם משמעות חדשה למושג של ההתפקדות, ואנחנו בעצם שומעים שבעצם הרעיון היסודי הוא לספור. ולספור זה בעצם אחת החוויות הכי הכי מרכזיות שמבטאות גם את הטראומה וגם את ההתנגדות לטראומה וגם את המצב הטראומטי. כי בהתנגדות לטראומה, מה שנשאר לאדם שהוא שבוי, נשאר לו לספור. הוא סופר את הימים, הוא סופר את הרגעים. הוא סופר במטרה לזכור את לוח השנה, לזכור איזה יום היום. ולכן הספירה, אפילו שירים שנאמרו בספרות ההיכלות, זה דברים שנספרו וכומתו בכף, כדי שבעצם למעשה האדם יהיה מסוגל להחזיק את התודעה ולעמוד בשבר שמתרחש עליה. ולעומת זאת, האנשים שמצפים לאנשים השבויים הם גם סופרים. סופרים את הימים של העדר, את הימים שהאנשים האלה רחוקים, את הימים שבהם יש אנשים שהם חיים, את הימים שיש אנשים שכבר הפכו לגוויות ולמתים, והם מוגדרים כחללים. ולכן בעצם למעשה התרבות כרגע בישראל מאוד מאוד עסוקה בספירה הזאת. זה סוג של ספירת מלאי. האם זה סוג של ספירת חיסול? זה בכל מקרה ברור שזו ספירה כואבת. הימים האלה של ספירת העומר הזאת הם ימים של ספירה כואבת מאוד. ורק השבוע ספרנו על אנשים שנפקדו מאיתנו, ושנודע לנו שהם בעצם אינם עוד בין החיים, והדבר הזה הוא דבר בעצם כואב, כי ברגע שבו אתה רוצה לכנס ולהגיד אלף פקודי בני ישראל לבית אבותם, משפחה משפחה, קהילה קהילה, קבוצה קבוצה, סופרת את אלה שנעדרים ואת אלה שאינם נמצאים עוד בין החיים. ואלה שאולי הם עדיין בגדר שבויים, אבל הם עדיין לא כאן. ולכן ההגדרה גם של מדבר העמים מתרחבת, בגלל שבעצם הסיטואציה ההיסטורית שכרגע נמצא בתוכה עם ישראל כקולקטיב, סיטואציה שהיא רגע מבחן מאוד מאוד, מאוד חמור, וקשה מאוד להגדיר מה הצעד הנכון לעשות בתוך העם לתוכו, מול המאבק בחמאס ובעמים אחרים, ומול דעת הקהל העולמית, ובעצם למעשה, איך בעצם מייצבים את האתוס שצריך להיות מוחלט, גם בימים כאלה חייב להיות מוסר מוחלט, ואיך מייצבים אותו. איך בעצם מגיעים לזה שהמסע ההיסטורי של השיבה לארץ ישראל וההתמקמות בה, לא יהיה מסע שיש בו רגרסיות. שבעצם ויסעו ויחנו, כמו שאומר מדרש אגדה, זה בעצם היה 10 מסעות קדימה ו8 אחורה. אז איך בעצם מגיעים לדבר הזה? ואני אעמוד על עוד 2 נקודות בפרשה. הפרשה שלנו בעצם, שגם מספרת לנו, שהסיבה שהלוויים הם משרתים בעבודת הקודש, זה כמובן דבר שקרה רק אחרי חטא העגל,
כי בעצם למעשה הזיכרון של נאמר כאן, לי כל בכור, ביום מכותי כל בכור בארץ מצרים, הקדשתי לי כל בכור בישראל. כלומר, ההפקעה המקורית של אנשים לטובת עבודת השם הייתה הפקעה בגלל זה שיש אנשים שמתו, בגלל שרעיון המוות סתם ככה איננו מקובל, לכן הכפרה הייתה שאנשים האלה יהיו מוקדשים לעבודת הקודש, כמעין כפרה על מכת בכורות. אבל בגלל חטא העגל בעצם באים, בא מושג הלוויים וממיר מושג הבכורות. אז כאילו נגיד במצב האידיאלי היה צריך להיות שבכל משפחה יהיה בן אחד שלא הולך לצבא, אלא הולך לעבודת, אלא הולך לעבודת הקודש. ואילו במצב הזה בעצם יש לנו מצב שיש שבט שלם שהוא כאילו הולך לעבודת הקודש. אז אנחנו מדברים על הפיקודים האלה, ונדבר כרגע על המשכן. כמו שבעצם למעשה ההתפקדות של בני ישראל במדבר כוללת את הסדר של השבטים מסביב לאוהל מועד שנמצא במרכז, ככה גם משה מחלק את הלוויים לארבעה חלקים, לארבע קבוצות. ארבעה הקבוצות האלה הן מחולקות, מזיקה למה? ארבעה הקבוצות האלה הן מחולקות בזיקה לתולדות בני אהרון. גם כאן הזיכרון ההיסטורי עובד, ומספרים לנו ששמות בני אהרון היו נדב, אביהו, אלעזר ואיתמר, ועל פי זה בעצם למעשה כמובן מזכירים את מותם של נדב ואביהו, ועל פי זה מחולקים הקבוצות. אז בעצם מה אנחנו שומעים כאן? אנחנו שומעים שכל קבוצה וקבוצה יש לה תפקיד בתוך המשכן. יש כאלה שהיו צריכים לארוז ולהתיר מהאריזה את החצר, יש כאלה שהיו צריכים לארוז ולהתיר מהאריזה את הכלים הפנימיים יותר, ויש כאלה שממש היו אחראים כבר על ארון הקודש ועל הכלים שהיו בתוך קודש הקודשים. וכאן בעצם למעשה כאשר אנחנו שומעים את זה, שבני קהת, שהם אלה שנבחרו לעבודה הרגישה ביותר, שהיא האובייקטים שהיו קשורים ישירות לקודש, אז אנחנו שומעים אזהרה מאוד מאוד חשובה ומאוד מאוד מרכזית, ובאזהרה הזאת נאמר לנו כך, וכילה אהרון ובניו לכסות את הקודש ואת כל כלי הקודש בנסוע המחנה, ואחרי כן יבואו בני קהת לשאת, ולא יגעו אל הקודש ומתו, אלה מסע בנקהת באוהל מועד. כן? זה בעצם הסיפור שמסופר לנו. ובהמשך, לקראת ההמשך, בסופו של התיאור הזה נאמר לנו, וזאת עשו להם ולא ימותו, בגישתם את קודש הקודשים, אהרון ובניו יבואו ושמו אותם איש איש על עבודתו ואל מסעו, ולא יבואו לראות כבלע את הקודש ומתו. והנקודה הזאת שמעניין שדווקא הרגע הזה של בליעת הקודש, שזה בעצם הרגע של אריזת כלי המשכן, של קודש הקודשים, אריזת השולחן, אריזת המזבח, אריזת המנורה, דווקא זה נתפס כרגע כל כך רגיש, שאם אתה בא לראות את הרגע של הפעולה הזאת, אתה יכול להסתכן במוות. מין מוות שבו יש בו איזו פגיעה של הקודש, ואני חושבת שהנושא העיקרי שיש כאן הוא הנושא של גילוי וכיסוי בקודש. עד כמה מותר לנו ועד כמה אפשרי לבני אדם לשאת ולתת בשפת הקודש, כאשר בעצם שפת הקודש הופכת להיות שפת הנדודים, שפת המסע, שפת ההיסטוריה, שפת הצבא. אז אם אנחנו בעצם לוקחים את האובייקטים הפנימיים האלה של המקדש, של המשכן, ואומרים שזה ממש הליבה של הקדושה, אני חושבת שהמשמעות העיקרית של ולא יבוא לראות כבלה את הקודש היא ועצנה הלכת עם אלוהיך. ועצנה הלכת עם אלוהיך היא גם שלא תשתפך נבני קודש בראש כל קבוצות. אין צורך לבזבז את שפת הקודש על כל דבר שהוא הולין. אין צורך בעצם לבוא ולבזבז
את שפת הקודש, גם לא על עבודת הצבא, על שום דבר בעצם. ובעצם ההגבלה הזאת היא די משולה להגבלה של הר סיני, הגבל את ההר וקידשתו. זאת אומרת, יש בעצם הבדלים בין הדברים, וההבדלים האלה הם גם אלה שמונעים את היום פקודה במשמעות הנקודה שבה הגורל מתחיל להתגלגל כאסון, בגלל ששפה היא מטבע שעובר לסוחר, ולכן אתה לא יכול בעצם לייצר אינפלציה בשפה, או לייצר גירעון בשפה, בלי שגם המחירים יבואו, כי אף אדם לא חי בוואקום, ואפילו עם לא חי בוואקום. אנחנו חיים בתוך העמים, במדבר העמים. ולכן במדבר העמים אנחנו צריכים לחשוב כיצד אנחנו מדברים. הדיבור עצמו ינחה את המסע. ולכן בעצם 42 המסעות מתנהלים במדבר. כי בעצם הפרויקט במהותו הוא פרויקט של שפה. ורק השפה בעצם תבוא ותייצר את היכולת להגיע למקום. וגם כשמגיעים למקום, סכנת הגלות תמיד תרחף, סכנת השבר תמיד תרחף, סכנת הרגרסיה. ולכן אותה שאלה גדולה, כיצד? מסע שהיה יכול להיות מאוד מאוד קצר, הוא היה יכול לקחת 11 יום, לקח 40 שנה ו-42 מסעות. ובעצם למסע הופך להיות פרדיגמה לכל ההתנהלות ההיסטורית שיש בה ממד גם של קטסטרופה ושל שגיאה. אבל אפשר לחתור אל ההתעלות. היא באה ממקום של שקט, היא באה ממקום של, גם של ויתור, ולכן כמו שהקבצן השביעי, שעל פי סיפורו של רבי נחמן מברסלב, הוא חיגר, הוא מתמהמה, למה הוא דווקא חיגר? למה דווקא הוא חיגר? בגלל שהוא נוגע באדמה נגיעה מאוד רכה, כמעט לא נוגע. הוא נוגע בה במיצוע מה שאין לו. לאחר שהוא איבד את רגליו, רק אז כביכול מופיע הממד של הנגיעה במציאות במידת ההרפאיה הנכונה. וזה כואב וזה קשה. כי לא פעם בהיסטוריה היהודים חשבו על בעל הקו ועל הנקודה הקשה הזאת של החיברות. ככה סוג המסע הזה של מבית מסעות כשהם חותרים למעשה של בריאה, זה רגע מאוד מאוד נבוך, רגע של סכנה שהמדבר יסגור עלינו, רגע של איזון חזק בין יש ועין, בין גילוי וכיסוי בשפה, בין הרצון לנוע קדימה ובין הצורך להכיר ברגרסיות, ובעיקר היכולת להתכנס לשפה חדשה שיש בה גם שתיקה ולא רק דיבור, לא רק פריסת כלי המשכן, אלא גם לדעת מתי לארוז, מתי להצניע, מתי הדברים רלוונטיים ומתי הם אינם רלוונטיים. ולכן אנחנו רואים שבהפטרה הזאת, באמת ההפטרה המקורית של פרשת במדבר, שבאמת עכשיו אנחנו ממש נמצאים בראש חודש סיוון, ההפטרה המקורית של ספר במדבר היא בעצם הדברים גם מאוד מאוד כואבים של הושע, אבל גם הדברים המנחמים. והיה מספר בני ישראל ככל הים, אשר לא יימד ולא יספר. והיה במקום אשר יאמר להם, לא עמי אתם, יאמר להם בני אל חי. ונקבצו בני יהודה ובני ישראל יחדיו, ושמו להם ראש אחד, ועלו מן הארץ, כי גדול יום ישראל. אמרו לאחיכם עמי, ולאחותיכם מלחמה. ובסוף הפרק הזה אנחנו שומעים את הנביא אומר, והרסתיך לי לעולם, והרסתיך לי בצדק ובמשפט ובחסד וברחמים, והרסתיך לי באמונה וידעת את אדוני. האירוסים האלה הם סוד השפה שיש בה בעצם את הריתמוס המדויק בין גילוי וכיסוי, הרבה הרבה צניעות כלפי ההוויה, כלפי הישות, כלפי האחרות, כלפי ההזדמנות המיוחדת החד פעמית לחיות את החיים כאן בעולם הזה, תוך מכוונות ליעדים רחבים יותר, מתוך הטבה וזולת. אני אוסיף לסיום איזושהי הבהרה. אם אנחנו חושבים על המהלך ההיסטוריה כמהלך של 42 מסעות, אז בעצם למעשה המעבר מדור לדור, המעבר מתקופה לתקופה,
הוא מעבר אפיסטמולוגי, הוא מעבר שכאילו מישהו בא והוריד את הלבוש של האובייקטים והלביש אותם בחזרה. המעבר הזה שמתרחש בין דור לדור או בין תקופה לתקופה, הוא ממש מעבר אפיסטמולוגי, לפעמים אפשר לקרוא לו שבר אפיסטמולוגי, ובעצם למעשה האנשים שמובילים את הדור באותה תקופה, הם די נמצאים בעמדה של כהונה, כדי בעצם כביכול לחוות את החוויה הזאת של התרוקנות השפה, או אפילו מוות שלה, ואחר כך בעצם ההלבשה שלה מחדש, וזאת גם אחת הסיבות העיקריות שאנחנו צריכים לחוות שוב ושוב את מתן תורה, כי התורה מתקבלת כאילו במעבר הזה, הבין דורי, מדור לדור ומתקופה לתקופה, התורה כביכול מתאבנת ומתה ונולדת מחדש. השבר הזה בשפה, הוא בעצם יכול לנבוע לא רק מדילולה של השפה, הוא יכול גם לנבוע הפוך, מהעמסת יתר של השפה בקדושה. ואז באותו רגע, בעצם למעשה, העמסת היתר של השפה בקדושה, היא זאת שבעצם יכולה באופן ישיר להוביל לפגיעה בקודש. הקודש נרמס, כאילו יש כל כך הרבה מזה שזה שום דבר. ובעצם למעשה, היבוא של הקודש לשפת הצבא, הוא דבר שהוא בעצם למעשה פגיעה ישירה בקדושה. ולכן דווקא כמה שזה נראה כביכול, או בסדר, צבאות השם, מלחמות השם וכדומה, דווקא אצנה ללכת עם אלוהיך במובן הזה, צבא זה צבא, זה פרויקט של חולין, זה פרויקט של מדינה, וקדושה זה קדושה. זו בעצם למעשה שמירת ממד ושמירת המבט האתי על המציאות. זה דבר מאוד מאוד חשוב. הדבר השני שקשור הוא שמה שנלמד בדור אחד הוא לא בהכרח הדבר שנלמד בדור הבא. יש כל הזמן תנועה, יש גם רגרסיות. התנועה והרגרסיות מחייבים שהנרטיבים שבאים בתורה כמיתוסים ישירים, הם כמו סוג של פצצות תאורה כאלה, שאי אפשר לאחוז בהם כל פעם באותה צורה בדיוק. אלא בעצם צריך לראות איזה סל, מאיזה חומר אני קולע, מול החומר שהמציאות מביאה לי. לפעמים יכול להיות מתאים סל מקש, או לפעמים מתיק מנייר, אבל לפעמים יהיה צורך במשהו שהוא ממש כמעט עשוי מבטון. ההתאמה הזאת בין החומר היא באי ההתאמה בין השפה למציאות. במצב שהכל נמצא בשבר ובתזזיתיות, אז בעצם למעשה קורסת השפה של האתמול, ועוד לא צמחה השפה של החדש. זה המצב הלימינלי, ולכן במצב הזה, ולא יעבור לראות כבעלי את הקודש. ומתו. זה מצב בעצם שהוא בעצם יכול לסכן, אבל לא רק אדם פרטי הוא יכול לסכן, הוא יכול לסכן עם, הוא יכול לסכן אומה. וגם תובנות ומבנים חברתיים ומעמדיים שהיו בזמנים מסוימים, מתאימים לתקופה מסוימת, כמו למשל סידור כאן בין הלוויים לבין המתפקדים לצבא, יכול להיות שהתאים למציאות מסוימת, ויכול להיות שבמציאות עכשווית הוא צריך להתארגן מחדש. לפי עיקרון נוסף, כמו למשל לפי העיקרון שבמקור הבחור היה צריך להיות בכל משפחה, או לפי עיקרון אחר. אבל בעצם הרעיון הוא שהמחשבות לא יכולות, והשפה, הם לא עובדים מתוך רוטינה של איזושהי בלבטיות, של איזו ודאות, שהפירוש של אתמול הוא הפירוש של מחר. וזאת עבודת הקודש. אז שנזכה לשמוע בשורות טובות, מטיבות ומנחמות. שבת שלום.